בעזרת השם, תמיד לפני חג, זמן, יש עניין ללמוד מענייני החג. זה מה שחז"ל אומרים, דבר ביתו מה טוב. ומוסיפים על זה, הצדיקים כתבו, מכיוון שבכל זמן מסוים, השפע, האור הרוחני של החג יורד, אחד ההכנות שלנו לקבל את זה, זה על ידי שלומדים את העניינים שקשורים לחג. עכשיו אנחנו, אבנו אמר, ההתחלות זה מפורים, ואחרי פורים מתחילים להתכונן לפסח. נתחיל לראות קצת את העניינים של יציאת מצרים. מובא, תודה רבה, מובא שעם ישראל לקח למשה רבנו בערך, יש דעות, בערך שנה להוציא את עם ישראל ממצרים. יש אומרים 10 חודשים, יש אומרים 9 חודשים, אבל בין 10-9 חודשים לשנה, זה לקח למשה רבנו להוציא את עם ישראל ממצרים. כל זה היה לפני 3,300 שנה. שואלים שאלה, מאז ועד היום מה אנחנו עושים? יצאנו ממצרים, מה אנחנו עושים? עכשיו, 3,300 שנה אנחנו מוצאים את מצרים מתוכנו. לצאת ממצרים זה לוקח שנה. להוציא את מצרים מתוכנו, תודה. להוציא את מצרים מתוכנו זה, אנחנו רואים שעוד לא הצלחנו להוציא את מצרים מתוכנו. מה באמת כוונת הדברים? בעומקם של הדברים. מובא, צדיקים כותבים שהאדם היהודי אין לו מקום אמיתי מבחינת עושר, שמחה, מנוחת הנפש, אלא אם כן האדם מחובר לקדוש ברוך הוא. זה המקום האמיתי שלנו, זה בשעה שאנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, וזה נקרא גאולה. גאולה, זה שאנחנו בארץ ישראל, זה דרך והכנה להגיע לגאולה, אבל זה עדיין לא גאולה. כי אדם יכול להיות בארץ ישראל ולא מחובר, יכול להיות בחוץ לארץ וכן מחובר. רק שארץ ישראל בכללות זה מקום שמוכן לקראת לקבל את החיבור השלם עם הקדוש ברוך הוא. לכן גאולה זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בשלמות. מה מונע מאיתנו, מה הסיבה שאנחנו לא מחוברים בשלמות עם הקדוש ברוך הוא? מכיוון זה מצרים שבתוכנו, זה מסכים, זה מונע מאיתנו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. והמצרים שבתוכנו, יוסף אמר לאחיו, אהבת הארץ באתם לראות. מה הכוונה? מה זה היה העיקר של מצרים? העבודה זרה, הכישופים והתאווה הידועה ותאוות העולם הזה. כל זה זה מסכים. זה מסכים שמונעים מאיתנו להתקרב בשלמות יותר לקדוש ברוך הוא. והמסכים האלה, בעיקר איפה הם נמצאים, מובא בספרים הקדושים, זה נקרא, הזוהר הקדוש קורא לזה משחא דחביא. הכוונה נגיעת הנחש שבנו, מה שנמשך מאיתנו מהנחש, הכל זה, איפה זה נמצא? הכל זה נמצא באור של הבן אדם. האור של האדם זה הכל שמה. לכן מי שרוצה לזכות לעלות, זה סוד של קורבן עולה. כתוב בקורבן עולה, מה כתוב? אנחנו אומרים את זה באיזהו מקומה של זבחים, בבוקר. מה הדין של קורבן עולה? הפשט וניתוח. מה זה הפשט? קודם כל תוריד את האור. ברגע שאדם מוריד את האור, שם כל האחיזה של היצר הרע. אז ראיתי שמובא בשם המקובלים, שאמרו על חנוך, שהיה תופר מנעלים. אז איך, ממה עושים מנעלים? מאור, מאור של בהמה. זה כל הנפש הבהמית שבתוכנו. אז מה הוא היה עושה כשהפעם שהסנדלר היה תופר מנעלים, הוא היה עושה חורים בתוך האור. אז היה כתוב שחנוך על כל חור וחור היה מייחד ייחודים. מה זה החורים האלה? לעשות נקבים בתוך הנפש הבהמית, לזכות לקבל את האור האלוקית. אז כל זה נקרא בחינה של להוציא את מצרים מתוכנו. ברגע שאדם זוכה להוציא את מצרים מתוכו, אז מיד יש את החיבור לקדוש ברוך הוא. מיד אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא. הלימוד שאנחנו לומדים את ענייני יציאת מצרים, זה לא שאנחנו לומדים עכשיו היסטוריה, סיפור היסטורי. אז זה באמת כך זה היה, זה סיפור היסטורי ודאי אמיתי. אבל אנחנו לומדים את זה בעיקר מתוך יציאת מצרים, משם אנחנו צריכים ללמוד יסודות איך מוצאים את מצרים מתוכנו. וצריך לדעת, בזה כלל. מאוד קל לדבר על זה, ומאוד קשה לקיים את זה. מכיוון שהאחיזה של היצר הרע בתוכנו, האחיזה של מצרים בתוכנו היא כל כך קשה, היא כל כך פנימית. לכן אנחנו צריכים ללמוד את זה, והרבה הרבה שנים צריך האדם לעבוד כדי להוציא את מצרים מתוכו. זה לא דבר פשוט. לימוד של יציאת מצרים, זה העניין של פסח,
זה ללמוד איך אנחנו מוצאים את מצרים מתוכנו. לכן חז"ל רמזו לנו את זה, חייב אדם לראות עצמו בכל דור ודור כאילו יצא ממצרים. מה זאת אומרת? מה, נעשה איזה דמיון מודרך, נעשה איזה מדמה כזה, כאילו אנחנו יוצאים ממצרים, אלא בעומק הדבר, הכוונה, בכל דור ודור, כל אדם ואדם צריך לראות איך הוא מוציא את עצמו ממצרים, או איך מוציא את מצרים מתוכו. זה עוד יותר קשה מעצם יציאת מצרים. לכן, מה שאנחנו לומדים ביציאת מצרים, יש הרבה מאוד יסודות, הרבה עצות, הרבה דרכים, זה ללמוד למעשה, העיקר זה הלכה למעשה. מה, עם איזה עצות, עם איזה התבוננות והבנה נתחבר כדי לדעת איך להוציא את מצרים מתוכנו. נתחיל לראות בעזרת השם כמה נקודות בעניין הזה. בשעה שעם ישראל ראו את הניסים הגדולים של קריאת ים סוף, אז התורה מציינת לנו, אנחנו מזכירים איזה את הפסוק הזה בבוקר, לפני שירת הים, כתוב בפסוק, פרשת בשלח, ויאמינו בשם ובמשה עבדו. פסוק מאוד ידוע, מן הסתם כל אחד מכיר את זה ויודע, כתוב ויאמינו בשם ובמשה עבדו. לכאורה, כתוב, המפרשים שואלים פה שתי שאלות. שתי שאלות יש על הפסוק הזה. דבר ראשון, מה הכוונה, עכשיו היאמינו בשם? נזכור, יציאת מצרים היה שבעה ימים אחרי יציאת מצרים, אחרי כל הניסים של ליל הסדר. עם ישראל למעשה נמצא, כמו שאמרנו, 10 חודשים, שנה, במציאות של ניסים מאוד מאוד גדולים. ברגע שמשה רבנו הגיע למצרים, כולם ראו את ה... הוא הפך את כל הטבע. הוא שידד מערכות, משה רבנו. מרים את היד ובמצרים מתהפכת ב10 מכות. לכאורה פה מתעוררת השאלה. התורה מציינת לנו, מתי ויאמינו בשם אחרי קריאת ים סוף? שיצאו ממצרים, בליל יציאת מצרים, לא האמינו בשם. אחרי שראו את כל המכות, את כל הניסים, לא האמינו בשם. מדוע התורה אומרת לנו, עכשיו, אחרי קריאת ים סוף, ויאמינו בשם? שאלה אחת. שאלה שנייה, זה גם צריך פה התבוננות, מה זה שהתורה באותו פסוק, ממש באותם מילים, מונה במשה, ויאמינו בשם ובמשה עבדו. מה העניין, שהתורה סומכת את האמונה, את ההתחברות עם הצדיק לאמונה בקדוש ברוך הוא? איך זה קשור זה לזה? יש, באמת פה, יש יסוד מאוד עמוק בדבר הזה. זה מובא בספרים, נגיד נזכיר את זה בשם בעל התניא, שהוא מרחיב, את הנקודה הזאת. אומר בעל התניא, שבקריאת ים סוף, עם ישראל זכו להשגה חדשה לגמרי. וזה מתרץ וימינו בשם. והימינו בשם, זה לא שקודם לא האמינו בשם. בוודאי שעם ישראל כבר, בשלב לפני קריאת ים סוף, ודאי שכבר האמינו בקדוש ברוך הוא. אבל אומר בעל התניא, ורבנו גם כן מדגיש את הנקודה הזאת, אמונה זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. זאת אומרת, אין ספור מדרגות יש בעניין האמונה. יש אמונה שכלית שאדם יודע ומבין שיש המלכות השם, מציאות השם, מלכות השם, ויש אחר כך עיקר העבודה, וידעת היום והשיבות אל לבבך, בזה יש אין ספור מדרגות באמונה בקדוש ברוך הוא. בים סוף, זה מה שהתורה מחדשת לנו, התורה מחדשת לנו חידוש, שבשעה שעם ישראל ראו את ניסי ים סוף, הם זכו למדרגה חדשה לגמרי באמונה בקדוש ברוך הוא. הרי לכאורה בכל מכה, הם השיגו עוד מדרגה של אמונה. כל פעם שאדם רואה ניסים, הוא רואה את ההשגחה הפרטית, ודאי שהוא מתחזק באמונה. אבל התורה לא אומרת בין מכה למכה וימינו בשם. התורה מציינת וימינו בשם דווקא אחרי קריאת ים סוף. זאת אומרת, יש פה איזה חידוש, משהו התחדש בעניין של קריאת ים סוף, שעל זה התורה מציינת שעכשיו זה מדרגה חדשה של אמונה בשם. מסביר בעל התניא יסוד שמובא הרבה בכתבי רבנו האר"י הקדוש. הנהגת העולם, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, הוא מולך על העולם. ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם נקראת המלכות, או השכינה או המלכות, וזה נקרא, שאנחנו רוצים לדבר, אצל הקדוש ברוך הוא יש אין ספור בחינות. יש מדרגות, יש עולמות, יש השגות, שבכלל לא קשורים אלינו, יהיו קשורים אלינו לעתיד, אבל הם לא קשורים אלינו עכשיו. העיקר, מה שחשוב לנו זה לדעת כרגע, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו עכשיו, בזמן הזה. כשאדם נמצא בתוך מלחמה, הוא לא עכשיו הולך ללמוד פילוסופיה, הוא עכשיו צריך לדעת איך להילחם. אנחנו נמצאים בעולם הזה בתוך מציאות של מלחמה. אנחנו צריכים לדעת איך לקבל, איך להתנהג נכון בתוך המציאות שבה אנחנו נמצאים. לכן, כל הבחינה הזאת, איך השם מנהיג את העולם שלנו עכשיו, זה נקרא סוד השראת השכינה.
זה תמיד שמסירים בספרים הקדושים, המלכות, השכינה, נוקבה, רחל, הכוונה, עיקר הכוונה היא על סדר ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו עכשיו, במציאות, זה נקרא המלכות. אומר בעל התניא, מצינו גם בזוהר הקדוש, וגם בכתבי רבנו ארי, שמציינים שבמלכות יש כמה וכמה בחינות, כי הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בכמה וכמה דרכים. שתי בחינות כלליות, שהרבה פעמים מוצאים את זה, שהזוהר או רבנו ארי קוראים למלכות בחינת ארץ, בחינת אפר, שזה מרמז על, על המלכות. עוד בחינה שכתוב בזוהר הקדוש, שזה המלכות נקראת גם ים. זאת אומרת, פעם המלכות נקראת ים, פעם המלכות נקראת ארץ או אפר. לכאורה ים ואפר זה לא אותו דבר. אומר הבעל התניא, ידוע שכל המושגים שמשתמשים ברוחניות, לכל דבר ודבר יש סיבה. זה לא עכשיו סתם שנקחו איזה לשון משל, זה לא משוררים שיש להם השראה עכשיו שכותבים מילים יפות. זה כל דבר ודבר יש לו תוכן, יש לו תוכן עמוק לדברים. מסביר בעל התניא, מה ההבדל? מדוע לפעמים המלכות נקראת אפר, יבשה, לפעמים המלכות נקראת ים. מה הסיבה? הוא אומר שזה מרמז, כך רמזו לנו הצדיקים, הזוהר, רבנו ארי, רמזו לנו שיש שתי הנהגות כלליות בהנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. יש הנהגה שנקראת בלשון הזוהר אלמא דאתגליא. אלמא דאתגליא זה הדברים הידועים לנו. מה שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, זה נקרא אלמא דאתגליא. אדם שלומד יודע שבשבת הקדוש ברוך הוא רוצה שלא נדל, לא, לא, לא תבירו אש בכל מושבותיכם. זה נקרא אלמא דאתגליא. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רוצה שלא נדליק אש ביום שבת. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רוצה שנניח תפילין. וכן הלאה. זה מה שאנחנו יודעים ואנחנו מבינים בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא אלמא דאתגליא. אבל, אומר בעל התניא, אבל צריך לדעת, יש גם אלמא דאתקסיא. פירוש הדבר, שיש רצונות של הקדוש ברוך הוא, ויש דרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, שהם לא, שהם לא, לא ידועים לנו, הם נסתרים מאיתנו. זאת אומרת, אנחנו לא מבינים אותם. לאט לאט, ככל שאדם זוכה, שראש האדם זוכה להתחזק ולעלות ממדרגה למדרגה, מה בעצם, מה זה נקרא לעלות? אמרנו זה סולם מוצב ארצה, בראשו בשמיים. מה זה נקרא לעלות מסולם לסלם? להפוך עוד בחינה של אלמא דאתקסיא לאלמא דאתגליא. מה שהיה נסתר מאיתנו נודע לנו עכשיו. אומר בעל התניא, חידוש נפלא מאוד. אומר, זה הסוד של קריאת ים סוף. בקריאת ים סוף הם הגיעו, מה הם רואים? ים. אלמא דאתקסיא. מה קרה בשעת קריאת ים סוף? ועברו בני ישראל ביבשה בתוך הים. מה זה ביבשה בתוך הים? שהאלמא דאתקסיא התהפך להיות להם לאלמא דאתגליא. פירוש הדבר, בקריאת ים סוף הם השיגו השגות חדשות לגמרי, השגות חדשות שעד עכשיו היו נסתרות מאיתם. והתורה באה לציין לנו את זה, והאמינו בשם אמונה חדשה לגמרי. למה אמונה חדשה לגמרי? נפתח להם עכשיו דברים נוראים מאוד לראות. זה למעשה חז"ל, לימדו אותנו את היסוד הזה, ומה שכתוב במדרש, ראתה שפחה על הים, מה שהנביא יחזקאל בן בוזי לא ראה במעשה מרכבה. הנביא יחזקאל כותב, ראיתי את השם, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוקים, הוא ראה דברים נוראים, הוא ראה את כל המעשה מרכבה. שפחה על הים ראתה יותר מהנביא יחזקאל, כזה התגלות שהייתה, שזה הכוונה, והלכו בני ישראל ביבשה בתוך הים, שהתגלה להם כדברים, השגות נוראיות מאוד. דרך אגב, שואלים שאלה בזה, שפחה, מי זאת השפחה הזאת שראתה על הים יותר מהנביא יחזקאל? האם בעם ישראל, שעכשיו יצאו לחירות, היו שפחות? מה, היו עבדים עבריים? המה העברייה היה? לא היו שפחות. עם ישראל כולם בני חורים, יצאנו עכשיו ממצרים. אז מי זו השפחה הזאת? שפחה כנענית, מהערב רב. זאת אומרת, שפחה כנענית ראתה על הים יותר מהנביא יחזקאל בן בוזי. לא זה, מהערב רב ראו יותר מהנביא יחזקאל. עד כדי כך היה כאלה גילויים. לכן התורה מציין לנו שעכשיו, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם, וימינו בשם, בשם זה אמונה חדשה לגמרי. הם נתגלה להם עכשיו, מאלמא דאתקסיא דברים חדשים לגמרי. מה התגלה להם? מה הם ראו? מה הם ראו? התורה מיד מלמדת אותנו. אמנם, אנחנו לא יודעים כל מה שהם ראו. אם הם ראו יותר ממעשה מרכבה של הנביא יחזקאל, ראו דברים נוראים. אבל התורה באה ומציינת לנו, ומלמדת אותנו, את היסוד הגדול ביותר בגילוי שהיה להם בקריאת ים סוף. מה זה? ואמינו בשם ובמשה עבדו. אז אומרים, רבי נתן כותב זה בליקוטי הלכות ועוד ספרים, אז הם השיגו את גדולת הצדיק.
בעזה היה, מה שהתגלה להם, כי גדולת הצדיק זה באלמה דאיטקסיה. אנחנו לא יודעים את זה. לפני כ-30, או אפילו קצת יותר, אמר לי אחד מזקני ברסלב, אומר לי, זה לא פלא שאנשים לא מתקרבים לרבנו. הוא אמר, זה פלא שאנחנו כן מתקרבים לרבנו. מדוע? כי שמו נעלם בכל העולמות, כמו שכתוב בשיר על רבנו. שמו נעלם בכל העולמות. הצדיק זה עניין של אלמה דאיטקסיה. זה לא מובן לנו, לא ידוע לנו, מה זה העניין של הצדיק. ויש הסתרות והעלמות עצומות על נקודת הצדיק. אנחנו רואים את זה לכל אורך הדורות. אנחנו רואים את זה. פה גם כן מתעוררת שאלה. עד עכשיו לא האמינו במשה. הרי משה הגיע למצרים. מה הם רואים? עד אותו רגע שהם הגיעו למצרים, שמשה הגיע למצרים, מה עם ישראל היה? העם השפל והבזוי ביותר בעולם. רבנו ארי כותב שלא היה עם ולא היה גלות שהייתה כמו גלות מצרים. זאת אומרת, זה היה חידוש בהיסטוריה כזה שפלות. עם ישראל בכלל לא היה בגדר בני אדם במצרים. בעם ישראל במצרים, זה מה שאנחנו יודעים על השואה הנוראית, זה היה 86 שנה במצרים. השואה הייתה 5 שנים, זה היה 86 שנה. זה הרגו, התעללו, הכל, עם ישראל לא היה גדר, היו גדר של חיות, חיות מותר להרוג, מותר להתעלל בהם. זה ככה עם ישראל היה 86 שנה. זה לא, איזה הבדל בין 5 שנים ל-86 שנה. אי אפשר בכלל לשער ולתאר מה זה, הדבר הזה. אז זה המצב של עם ישראל. עם ישראל מגיע, מה הוא רואה? תוך כמה שבועות, ברגע אחד, משה רבנו משנה את כל המציאות. הם רואים את זה, מראים את היד, מארון מכה בזה, הכל מתהפך להיות דם, קינים, צפרדע, כל העולמות משתנים שם. הם כבר הולכים כאדונים במצרים. המצרים כבר רודפים אחריהם, רק להתקרב לאיזה יהודי. בזמן מאוד קצר, השינוי הזה היה. הם רואים שזה בזכות משה. הם ראו שמשה, הוא פועל את כל הפעולה, הם רואים שמשה פועל את כל הפעולה הזאת. אם כך, עם ישראל גם את משה ידע. כבר ידע שיש את הצדיק ויש את הכוח של הצדיק. אבל פה, זה מה שהתורה מגלה לנו, כמו שיש חידוש גדול מאוד באמונה בקדוש ברוך הוא, היה פה חידוש מאוד גדול גם להשיג את משה רבנו, להשיג מה זה המדרגה, מה זה המדרגה של הצדיק. אבל הוא באמת, כל עניין הצדיק זה מעל מדית קסיה. לכן, בגלל הסיבה הזאת, עכשיו הם גילו את הצדיק, רואים, והאמינו בשם משה עבדה, תורה מידע, תורה זה תורת אמת. איזה אמונה, אם התורה כותבת את זה, איזה השגה ואיזה אמונה הייתה להם במשה. 42 יום, כי זה עבר שבוע, 42 יום אחרי זה הם ראו את משה רבנו נותן להם את התורה, בזכותו, קבלת התורה. הוא מדריך אותם, הוא מכוון אותם, הוא הוליך אותם, הביא אותם להר סיני. הכל זה בכוח משה רבנו. בין לבין ראו את הכוח של מלחמת עמלק. כל זה לא עברה שנה לא עברה, וכבר קורח אומר על משה רבנו, כל ההנהגה שלך אתה בעל גאווה. המרגלים לא מקבלים את דעתו של משה רבנו. הקורח חולק עליו, אומר לו, אתה עוד צריך לתקן את המידות שלך. הוא אומר את זה למשה רבנו. הטענה של קורח בעומק זה היה, שמשה רבנו לא מספיק תיקן את המידות שלו. לא, מה זאת אומרת, מה, קורח, מאיפה אתה יודע את זה? אני רואה, יש פה פרוטקציות, זה לא הולך ככה. אני רואה יש לו איזה קשר עם יונתן בן עוזיאל, לא יונתן בן עוזיאל, היה אחד, שראיתי כרגע את שמו, אחד משבט לוי, שהיה יותר צעיר מקורח, נתן לו תפקיד יותר חשוב מקורח, מה זה פרוטקציות, אליצפן בן עוזיאל, אליצפן בן עוזיאל, זה הולך פה פרוטקציות, זאת אומרת קורח, מה ראית? 10 מכות, קריאת ים סוף, מתן תורה, הקמת המשכן, כל זה, ואתה יכול להגיד על משה רבנו, שהוא בעל גאווה, אם אנחנו מקשים את זה על קורח, מרים, ותדבר מרים, אודות האישה הקושית, אשר לקח משה, היא לא מסכימה, מרים ואהרון, שאין צדיקים כאלה, בכל הדורות, מרים ואהרון מדברים, שמשה רבנו לא הולך בדרך נכונה, מה הוא פורש מן האישה? מה זה הפרישות הזאת? זה נגד התורה, הנה קיבלנו תורה, יש מצוות, מה עושה? הנה אנחנו גם נביאים, אנחנו לא צדיקים, אהרון הכהן הגדול, הקדוש ברוך הוא בחר באהרון להיות הכהן הגדול, הנה, אנחנו לא פורשים מן האישה, מה הוא מצייר את אשתו, מה זה המעשים, מה זה הדברים האלה? מי טועה במשה רבנו? אהרון ומרים. איך זה יכול להיות כזה דבר? איך יכול להיות שמיטוב הטעויות האלה? כל זה, כי הצדיק הוא מבחינת אלמא דאיטקסיא. הוא מבחינת הים, לא רואים את זה. אז יש מצב שפתאום רואים את גדולת הצדיק, אבל צריך לדעת, מחר בבוקר, אדם יכול להיות שיהיה לו 13,000 טענות למה הצדיק טועה, או שהוא בכלל שקרן, הוא בכלל רמאי, ויראו את זה,
כשאדם רואה, להשיג את הצדיק צריך קריאת ים סוף, צריך התגלות אלוקית. לחלוק על הצדיק זה הרבה יותר פשוט. זה מיד, יש סרטים, יש כאלה סרטים, יש הפקות, שזה, המקור שלהם זה בהוליווד ובוולט דיסני, יש הפקות של, ההפקות הכי גדולות בעולם, לחלוק על הצדיק, להסתיר את העניין של הצדיק. צריך לדעת, עוד לא היה במאי בעולם. הראיה, אמרתי את זה למישהו שהוא הבמאי מספר אחת בעולם, הוא אמר לי, סתם, זה לשונות גוזמה, אתה מגזים. אמרתי לו, מדרש, 60 ריבו מעם ישראל, רק גברים מעל גיל 20, כולל ילדים ונוער ונשים, כמה מיליונים, רואים הפקה, תגידו לי אם היה אי פעם הפקה בהוליווד כזאת. כל השמיים מסך רואים סרט. מה הם רואים? רואים את ההלוויה של משה רבנו. הם רואים מלאכים, הולכים ובוכים, אחרי מיטתו של משה רבנו. מדרש מפורש, על זה היה חטא העגל, בגלל זה היה חטא העגל. איך יכול להיות, איך יכול להיות שראו דבר, בוא נשאל את השאלה, היה כזה דבר? והיה הלוויה של משה רבנו? בשעה שהם ראו את הלוויה של משה רבנו, איפה משה רבנו היה באותו זמן? למד תורה מפי הקדוש ברוך הוא, לא דובים ולא יער, לא היה כלום. איזה כוח יש ליצר רע להטעות, להטעות, ובעיקר בעיקר בנקודה של הצדיק. כמה הוא מסתיר את זה? הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, איך האחים רוצים להרוג את יוסף, זה שהם מכרו אותו לעבד, זה היה איזה סייעתא דשמיא מאוד גדולה, אבל באמת מה הם רצו להרוג אותו? שואלים שאלה, הזוהר שואל שאלה, כתוב, ויאמר ראובן השליחו לבור למען הצילו מידם, זאת אומרת התורה מעידה, ראובן בא להציל את יוסף, אז לכן הוא אמר, תשליחו אותו לבור, שואל הזוהר הקדוש, להציל אותו מידם, מה היה בבור? נחשים ועקרבים. עכשיו, כולם ידעו שיש שם נחשים ועקרבים. זה ראו, ידעו, זה בור עם נחשים ועקרבים. אתה רוצה להציל את יוסף, אתה מציע איזה מין הצלה זאת להשליך אותו לבור עם נחשים ועקרבים. הרי, מה, אתה סומך על הניסים? אתה סומך שיהיו ניסים? זה אין, זה קושייה ששואל הזוהר הקדוש. התשובה שאומר הזוהר זה דבר נורא מאוד. מה זה למען הצילו מידם? הם תכננו לתפוס את יוסף, להרוג אותו, לחתוך אותו חתיכות קטנות פחות מכזית, שלא בכלל יהיה גופה, לעשות תיקון כזה בעולם, איך אמרו לעשות כזה תיקון בעולם, לתקן את כל העולמות, על ידי שיבערו את יוסף במין העולם. אומר הזוהר הקדוש, מה זה למען הצילו? למען להציל אותו שישאר הגופה שלו, שימות על ידי נחשים, הם לא יחתכו אותו. זה למען הצילו מידם, שראובן כיוון. פה מתעוררת שאלה, האחים היו צדיקים, קדושי עליון, זה שורשי נשמות ישראל. איך הגיעו למצב שהם רוצים להרוג את יוסף בכזאת מיטה נוראית, נוראית ואכזרית? מובהר, רבנו ארי כותב את זה בספר הליקוטים. הם, היה להם חשבון שלם, לא כרגע הזמן, היה להם חשבון שלם. יוסף זה נקרא שיריים דשיריים של הקליפה. מה הכוונה? סוף כל בירורי התומעה, התומעה הכי קשה, האחרונה שצריך לברר ולבאר מן העולם, זה יוסף הצדיק. איך זה? מי טעה בזה? מה זה? בעלי עבירות טעו בזה? קדושי עליון. למה כל זה? כל זה סדר הנהגה. זה סדר הנהגה של שהצדיק הוא בבחינת עלמא דאיטקסיא. לכן בקריאת ים סוף, שהתגלה עלמא דאיטקסיא, אז עם ישראל השיג השגה חדשה בבחינה מאמינו בשם משה עבדו. קצת צריך להתבונן עד כמה שאנחנו יכולים. ודאי שלא יכולים לדעת את זה בשלמות, אבל עד כמה שאנחנו יכולים, מה הם השיגו בשעה שהם השיגו את עניין הצדיק, מה עם ישראל השיג באמת באותו זמן? מובא, רבנו ארי כותב בספר שנקרא עץ חיים, הזכרנו את זה קצת בעבר את הנקודה הזאת, רבנו ארי כותב שבין כל יסוד ליסוד בבריאה תמיד יש ממוצע, תמיד יש משהו ממוצע בין כל יסוד ליסוד. אומר, הקדוש ברוך הוא ברא עיקר הנבראים, על כל פנים בעולמנו, זה האדם, ובמדין בני האדם, עם ישראל זה עיקר הבריאה. אז אנחנו נקראים נבראים, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מעלה מיוחדת לעם ישראל, נבראים בעלי מדרגה מיוחדת. יש כמובן פער אינסופי בינינו לבין הבורא. אנחנו הנבראים והוא הבורא. אז בוודאי שיש פה אינסוף מדרגות ופערים בינינו לבין הבורא. אומר רבנו אריה הקדוש עץ חיים בשער מבית, אומר שמה, והצדיק הוא ממוצע בין בורא לנברא. זאת אומרת שיש איזו בחינה ממוצעת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, וזה לשון רבנו ארי, הלשון הזאת ממוצע בין בורא לנברא, זה לשון רבנו ארי הקדוש. אמרתי השבוע, הייתי בשיחה, אמרתי להם, איזה מזל שרבנו אמר את זה.
רבנו ארי אומר את זה. אם ברסלבר היה אומר את זה, היו סוקלים אותו באבנים, וזה קראת, סקילה שריפה, ירק חדק, ובסוף עוד קראת על הלשבה שלו. אם היינו מזיב להגיד כזה דבר. להגיד שיש כזה דבר שנקרא ממוצע בין בורא לנברא, איך אפשר להגיד כזה דבר? אבל רבנו ארי כותב את זה. מה המשמעות להגיד שהצדיק הוא ממוצע בין בורא לנברא? באמת, אנחנו לא מבינים את עומקם של הדברים, כי זה צריך ללמוד איזה בעיון, להבין קצת את עומקם של הדברים, כי יש כזה מושג שנקרא, רבנו ארי, יותר נכון, תלמידו, המערכו כותב, בספר שנקרא שערי קדושה, כותב שם כל יסודות ומחצבי הבריאה, שם כדי להבין מה זה הממוצע, זה צריך להבין את כל סדר המחצבים, להבין מה הכוונה. אבל מה שאנחנו יכולים להבין להבנתנו, לדעתנו, מה זה העניין שנקרא ממוצע, זה הרי אחד הדברים היסודיים ביותר, זה אצלנו, לבני האדם, זה לנסות להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. איך אנחנו זוכים להמשיך את אור הקדוש ברוך הוא לתוך הבריאה. העולם זה הסתרה, זה צמצום, זה קשיים. איך אנחנו זוכים להמשיך את אור השם, את התורה ואת אור השם אל המציאות של החיים שלנו, זה העבודה שלנו, זה הכל נעשה בשביל העבודה הזאת, שאנחנו נהיה בתוך הסתרה בצמצום, ונזכה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך ההסתרה והצמצום. הבעל לשם שמו בהחלמה כותב בספר הדעה, אין לך דבר יותר גדול מזה בכל הבריאה, כל הבריאה זה היה רק בשביל הדבר הזה, שיהודי יהיה בתוך הסתרה, והתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות של ההסתרה. זה למעשה כל התיקון של הבריאה, זה הנקודה הזאת. וזה נקרא, זה מובא בספרים, דבר נפלא. ברגע שאדם שומר תורה ומצוות, הוא לומד תורה או מקיים את המצוות, זה נקרא שהוא בונה את השכינה. והשכינה זה הקלה. יש מכינים חופה, למעלה מכינים חופה, זה החופה העליונה, זה נקרא איכות קודש הבריחו בשכינת. השכינה זה נקרא את קלה, כמה זה לשון משל. ברגע שאנחנו לומדים תורה, ומקיימים את המצוות, אנחנו למעשה מכינים את הקלה שתבוא לחופה. התורה והמצוות, יפה, הכנו את הקלה, היא מוכנה. אבל מי עושה את הקישוטים של הקלה? קישוטי קלה, מי מכין את הקישוטי קלה? בוא נחשוב, קלה מגיעה לחופה, כולם מחכים, היא באה עם סמלה יפה, אבל מהיום יום, סמלת איזה, היא לובשת את זה גם ביום שני שלישי לעבודה, או ללימודים, גם כן לומדת את זה. אפשר להביא ככה קלה לחופה? מה מרגישים? ואיזה... אנחנו קשה לנו אפילו לחשוב על זה. קלה צריכה לבוא עם הסמלה המיוחדת, עם הקישוטים, זה יום שלם היא צריכה להתקשט לקראת החופה. ככה זה הולך אצל הקלות. גם למעלה צריך לקשט את הקלה. שואלים, בספרים הקדושים שואלים, מה זה קישוטי קלה? איך עושים קישוטי קלה למעלה? התורה והמצוות מכינים את הקלה עצמה. את הקישוטים שלה עושים על ידי שיהודי במציאות של הסתרת פנים מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה כבר עניין אחר. זה לא הקלה, זה כבר הקישוטים שלה. לכן, גם אם הקדוש ברוך הוא לא היה בורא לנו את כל מציאות ההסתרה, היינו יכולים לתקן את השכינה. קישוטים לשכינה לא היו. איזה הבדל זה, בוא ננסה לחשוב איזה הבדל זה, חופה, קלה באה עם בגד יומיומי, או באה עם כל התפורה, כל המלבושים של הקלה. כל הבריאה, כל הניסיונות שלנו זה לעשות קישוטי קלה. לכן עכשיו כבר זה החופה, כבר הקימו את החופה. החתן כבר מחכה, מה עושים עכשיו? מה בדור האחרון עושים? עכשיו עושים את הקישוטים לקלה. אז כל יהודי שעובר הסתרת פנים וצועק לשם, מתחבר עם השם, בתוך המציאות הזה, הוא בעצם מכין את הקישוטים לקלה. זה העבודה שלנו במציאות הזאת. אז זה, כל המציאות של העולם זה הסתרה. העבודה שלנו זה לעשות גילוי בתוך ההסתרה. זה למעשה תיקון העולם. בלשון הקבלה זה נקרא, השם הקדוש שעושה את ההסתרה נקרא שם בן. השם הקדוש שעושה את הגילוי נקרא שמה. מה אנחנו עושים? תמיד אנחנו מכוונים, זה העבודה שלנו, גם אם לא יודעים את זה, זה נעשה. מכוונים לייחד את שמה עם שם בן. שמייחדים את שמה עם שם בן, זה למעשה תיקון כל העולמות. תיקון כל העולמות. ככל שיש הסתרה יותר גדולה, ואדם זוכה משם להתחזק באמונה, כך הוא זוכה לעשות איחוד מה ובן יותר גדול.
ומי שזוכה להגיד שהכל נהיה בדברו על בירה באיזשהו מקום, לא ללכת לעשות את זה שם. אדם לא ילך לפאב כדי לעשות ייחוד מה ובין על, על בקבוק בירה, זה לא לעשות את זה. אבל אם קרה שאדם הגיע, אז כן תברך שהכל נהיה בדברו. זו שאלה הלכתית שהייתה לאחרונה, אז כן תברך שהכל נהיה. אתם יודעים איזה, מה עושים? אז זה העבודה שלנו. זה מה שרבנו הרי הקדוש כותב, שהצדיק הוא ממוצע, בין בורא לנברא, פירוש הדבר, שבכוח הצדיק, משם נמשך לנו עיקר הכוח והיכולת לעשות את העבודה שלנו. בלי הצדיקים, אנחנו לא יכולים. אדם יהודי, בשום פנים ואופן, לא יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בלי כוח הצדיקים. למה לא? מה הסיבה? זה דיוק שרבנו הרי קדוש כותב. אומר רבנו הרי קדוש, אם אדם, או אלא אם כן יש אנשים שיודעים בנפשם שמעולם מעולם, לא בגלגול הזה, לא בגלגול אחרים, לא עברו שום עבירה, ולא הייתה להם שום מחשבה רעה, אז לא עליהם אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על אלה שהיה להם איזה עבירה. אחת, לא זה, לא הרבה. מספיק אחת, ככה רבנו הרי אומר, אם אדם היה לו ניסיון בעבירה אחת, והוא לא עמד בה, והוא נכשל בה, כוח היצרה שבתוכו עכשיו הרבה יותר גדול בגלל העבירה. אם לפני העבירה הוא לא יצטרך להתמודד עם היצרה, קל וחומר אלף אלפים שעכשיו אחרי העבירה הוא לא יכול לעבור. לנצח את היצרה. לפני זה לא הצלחת, ודאי שעכשיו. זה בעבירה אחת. יש מישהו סיפר לי שיש לו קצת יותר מעבירה אחת. זה לא מצוי הרבה, ובוודאי לא באזור הזה, אבל יש מקומות שיש קצת יותר מעבירה אחת. אז אם כך, מה נעשה? אנחנו יודעים שזה המציאות שלנו, ודאי. מה נעשה כנגד זה? זה קושייה שרבנו הרי הקדוש כותב את זה. בשאר הגלגולים הוא שואל, מה יעשה האדם? הוא אומר, נכון, אדם לא יכול לתקן, הוא לא יכול כבר לתקן, אין לו כבר כוח לתקן. מה הוא כן יכול לאדם? לרצות לתקן. וברגע שאדם רוצה לתקן, מיד הקדוש ברוך הוא מסייע לו על ידי הצדיקים. איך זה על ידי הצדיקים? יש בזה כמה וכמה בחינות, אבל אחד הבחינות זה, הנשמה של הצדיק מתחילה להעיר לאדם. האדם מקבל כוחות מעל מידתו, מעל יכולתו. מה שאנחנו לא יכולים כבר לעשות בכוחות עצמנו, כי איבדנו את הכוחות הנפשיים והרוחניים, בגלל המציאות שלנו, הצדיק משפיע לנו את זה, הוא נותן לנו, הוא מחזק אותנו. זה צריך לדעת, זה כלול, זה היסוד מה שכתוב בו, וימינו בשם ובמשה עבדו, עם ישראל הבין וראה, איך בסדר, המבנה הרוחני של הבריאה, לא שייך שהם ייצאו ממצרים, הם לא יכולים לצאת בשום פנים ואופן ממצרים. איך הם קיבלו את הכוח לצאת ממצרים, ונראה בהמשך שזה לא פשוט הדבר הזה, מאיפה הם קיבלו את הכוח הזה, אז הם השיגו שזה הכוח ממשה רבנו. צריך לדעת, על הדבר הזה, יש למעשה נפקמינה הלכה למעשה מאוד מאוד גדולה, להלכה, הלכתית, ההלכה, כתוב, ידוע, הלכה ידועה, אדם שלא כיוון בתפילת 18, במגן אברהם, בזכות האבות, אברהם יצחק ויעקב, שכלול בזה זכות כל הצדיקים הגדולים במשך הדורות, אבל בעיקר האבות, אז ידוע, האדם לא יצא ידי חובה תפילת 18. שימו לב, אדם שכח לכוון את זכות האבות במגן אברהם. אחרי שהוא אמר ברוך אתה השם מגן אברהם, הוא פתאום נזכר, רגע התעורר, היה לו איזה סך הדעת, אבל מדובר פה במקובל אלוקי, שיודע את כל כוונות רבנו הארי והרשש והקומרנה, הכל, כל מילה זה אין סוף כוונות וייחודים. ומיד הוא התעורר, אתה גיבור לעולם השם, מהרגע הזה, עד סוף התפילה, אין מילה שהוא לא מכוון, כוונות הארי, הרשש, הקומרנה, ועוד, והרמחל. הכל זה כוונות, הכל זה כוונות. רק, מה, מסכן אותו יהודי צדיק, קדוש עליון, במגן אברהם היה לו איזה סך הדעת, הוא לא שם לב, שכח לכוון זכות האבות, התקשרות עם האבות. הלכתית, הלכה למעשה, יצא ידי חובת התפילה? לא יצא ידי חובת תפילת 18. הוא צריך לחזור ולהתפלל עוד פעם. לעומת זאת, היה יהודי שבמגן אברהם כיוון עלה, כיוון בזכות האבות, ברגע שהוא אמר ברוך אתה השם מגן אברהם, בכלל הוא שכח שהוא מתפלל. הוא אמר את המילים, אבל לא, כמו שכתוב, אלה ברכב ואלה בסוסים, אנחנו בשם השם נזכיר, טייל בכל העולם, טייל בעודו, עשה את החשבון בבנק, הכל הוא סידר. סוף תפילת 18 אומר, וואו, בכלל שכחתי מה אני, קושי, אני לא זוכר בכלל מה אמרתי. יצאתי ידי חובה התפילה או לא? מה אומרים לו? יצאת. שימו לב, זה לכאורה, על פי הלכה זה פלא. בסך הכל, היהודי הראשון, בסך הכל לא כיוון, במגן אברהם, זכות האבות, לא יצא ידי חובת תפילה. הוא שכיוון,
בזכות האבות, הוא רק, כשהוא אמר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, הוא זכר שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בזכות אברהם יצחק ויעקב עלינו. זה הכל. מאותו רגע והלאה הוא שרח את הכל. יצא ידי חברת תפילת 18. זה הרי פלא עצוב הדבר הזה. אז לכאורה מתבוננים בזה, זה פלא גדול מאוד. זה, מדוע זה כך? זה מה שעם ישראל זכה, והאמינו בשם משה עבדו, הם ראו איך נשמת הצדיק מאירה בהם את כל הכוחות, את כל היכולות לעשות משהו בעבודת השם. אדם מוכן להתעורר בבוקר וללכת לבית כנסת ולא לנסוע לתאילנד, זה רק בזכות הצדיק שעכשיו מאיר בו את הנקודה הזאת. אילו לא הצדיק, אנחנו היינו עושים מסיבות טבע מכל חולון בת ים והסביבה. זה היה הכל מסיבת טבע אחת גדולה הייתה. למה? מדוע? כי כוח היצרה כל כך גדול, לא היה לנו כוח להתגבר עליו, אפילו לא כחוט השערה לא היינו יכולים להתגבר על הדבר הזה. אז זה עם ישראל זכה להשיג, וזכה להשיג את הנקודה הזאת. נזכיר בזה שיחה נפלאה מאוד, אמרנו, סיפרנו את השיחה הזאת כבר כמה וכמה פעמים, תמיד צריך להתחזק בזה. יש שיחה בשער הגלגולים בין רבנו אריה הקדוש לרבנו חיים ויטל. רבנו חיים ויטל ידוע היה גדול המקובלים, זה רבנו אריה אמר לו, אתה באת לעולם לגלות את כל תורת הסוד, שזה התכלית והעיקר לכל עם ישראל. איזה נשמה גדולה הוא היה, רבנו חיים ויטל. וכתוב שם בשער הגלגולים שרבנו אריה אומר לו בלשון הזאת, אומר לו, דע שכל מה שהשגת ועתיד אתה להשיג זה מחמת שאתה דבק בי באהבה. ומחמת אהבתך אליי, הנשמה שלי מהירה בך, ומגלה לך את כל ההשגות האלה. זה מה שרבנו אריה אמר למערכו, זה דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד. כל ההשגות של אחד מגדולי הצדיקים בכל הדורות, זה רק נמשך מכוח מה? מכוח אהבה לצדיק. עצם העובדה שאדם זוכה להרגיש בלב חיבור ואהבה לצדיק, זה עיקר התיקון, היסוד של כל התיקון של האדם, זה הנקודה הזאת. רבנו גם אמר כמה תורות על הדבר הזה, כגון תורה נונטט, היכל הקודש. אז רבנו אמר, יש כזה דבר ששני אנשים מתחברים ביחד, כמונה באהבה, בידידות, בחברות, מיד נעשה כזה דבר שנקרא מסילות בלבבם. מה זה מסילות? כבישים, נעשה כבישים. מי נוסע על הכבישים האלה? אומר רבנו, מה שיש בלב שלך עובר אל הצדיק, מה שיש בלב של הצדיק עובר אליי. טוב, זה שמה שיש בלב של הצדיק יעבור אלינו, זה הדבר הכי טוב בעולם. אבל בוא נשאל שאלה, מסכן הצדיק, מה הוא צריך לקבל את הלב שלנו? מה הוא צריך לקבל את כל השטויות שיש לנו בלב? את כל הדמיונות שלנו הוא צריך לקבל? הבן אומר, זה אחד מהמסירות נפש של הצדיק, הוא מקבל על עצמו. זה רבנו כתב תורה שלמה על הנקודה הזאת של מסילות בלבבם. אז זה למעשה קשור מאוד לשיחה שהארי אמר לה מערכו. ברגע שאדם זוכה להרגיש חיבור וקשר, אהבה לצדיק, צריך לדעת, זה יסוד כל התיקון של האדם. כי האדם מקבל סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה כתוצאה מהדבר הזה. עד כדי כך, זה כזה סוד, הדבר הזה כזה סוד, שהמערכו בעצמו לא ידע את זה. עד שרבנו ארי לא גילה לו את זה, הוא בעצמו לא ידע את הדבר הזה. זה היה לו חידוש, הוא גילה את זה בתור שהתחדש לו, יהיה חידוש גדול מאוד הנקודה הזאת של שרבנו ארי אמר לו. אז פה יש נקודה של עבודה. העבודה שלנו לעורר את האהבה אל הצדיקים, אל הצדיקים האמיתיים. אבל פה מתעוררת שאלה, פה מתעוררת שאלה גדולה, שלמעשה שואלים אותה בהרבה תחומים. איך אפשר, בעצם אנחנו לא מנהיגים את הלב שלנו, אנחנו יכולים להנהיג את הרגשות שלנו. אני יכול לצוות על הלב שלי, תרגיש אהבה לצדיק, תרגיש אהבה למישהו. מה שיש בלב, יש, אם אין, אין. הרמח"ל אומר, יש איברים, ויש מצויות באדם, שאדם לא יכול לשלוט עליהם. אדם יכול להגיד ליד שלו להתרומם, אדם יכול להגיד לכבד שלו לפעול, לא, יש דברים שאנחנו לא יכולים, לא יכולים לשלוט עליהם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אומרים תלמידי הבעל שם טוב, הם דיברו הרבה מאוד על היסוד הזה, איך מעוררים אהבה, איך מעוררים, זה דבר נפלא מאוד מה שתלמידי הבעל שם טוב אומרים, הם שאלו את זה לגבי הציווי ואהבת את השם אלוקיך, איך מעוררים אהבה לשם, האדם יכול לקפות על הלב שלו להרגיש אהבה לשם, ואיינוח, אהבה לצדיק, לא איינוח, אבל אותה בחינה, לא רואה אהבה לצדיק. אומרים תלמידי הבעל שם טוב, שיש, כן, יש דרך לעורר אהבה. והדרך היא על ידי התבוננות. כשאדם מתבונן בטוב ובחסדים שנעשים איתו, על ידי הקדוש ברוך הוא, כגון שהוא רואה טובו של הקדוש ברוך הוא,
מה זה להתבונן? כל יום, כמה דקות, לראות, תראה כמה, כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתך. על ידי ההתבוננות הזאת נולדת אהבה בלב. מולידים את האהבה בתוכנו על ידי, על ידי ההתבוננות הזאת. אז זה מובא הרבה בשם תלמידי הבעל שם טוב. אבל למעשה בעל התניה כותב על זה בעריכות גדולה מאוד בספר התניה, שההתבוננות מולידה אהבה בלב האדם. אז יש עניין להתבונן בעניין של הצדיק. להתבונן בעניין של הצדיק. מה ההתבוננות שלנו? רבנו גילה פה יסוד מאוד גדול. זה בעצם לא רבנו גילה, זה רבנו הרחיב בזה, אבל זה כבר, לפני רבנו כבר דיברו על הנושא הזה. הצדיק עוזר לנו. הוא מאיר אותנו, מעורר אותנו, משפיע עלינו. מכוח מה, איזה זכות יש לצדיק שהוא יכול לעורר אותנו? מה, איזה נקודה יש בצדיק, מה הוא עשה לכבוד השם, מה הוא עשה בעבודת השם, שיש לו את הכוח לעורר אותנו? זה לדעת, כלל גדול מאוד. כמה שהצדיק ילמד תורה, כמה שהוא יתפלל, כמה שהוא יהיה צדיק וגומל חסדים ומתקן את המידות שלו, זה לא מספיק כדי להעיר לנו. הוא צדיק גדול מאוד בפני עצמו, אבל להעיר לנו זה לא מספיק. מדוע? כדי לעורר את נשמות ישראל, בפרט שאנחנו רחוקים, לעורר אותנו, זה מה שהצדיק יעשה, כמה שהצדיק יעשה, זה לא מספיק בשביל לעורר אותנו. אז מה כן צריך? מה הצדיק צריך לעשות כדי שיהיה לו זכות, יכולת, כוח, לעורר אותנו? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. אך ורק אם הצדיק מוכן לקבל לעצמו איסורים. לא איסורים שכואב לו הרגל חצי שעה ביום, קצת כואב לו הרגל. הוא לוקח אקמול וזה עובר. הכוונה שהוא מוכן לקבל על עצמו איסורים נוראים שיסרקו את גופו במסרקות של ברזל. ואז שהצדיק מוכן לקבל על עצמו את זה, אז הוא יכול גם להעיר לנו. בלי זה, הוא לא שהוא לא צדיק, הוא צדיק אמיתי, צדיק גדול, יש לו גן עדן. להעיר אותנו, את הרחוקים, הוא לא יכול, אלא אם כן הוא מקבל על עצמו לסבול מסרקות של ברזל. הבן ישחי כותב, לגבי רבי עקיבא, שכידוע הוציא אותו להורג במסרקות של ברזל, אז אומר הבן ישחי, ששאלו אותו תלמידיו, היה אומר קריאת שמה. רבי עקיבא היה אומר קריאת שמה, וסורקים את גופו במסרקות של ברזל, והיה אומר קריאת שמה. שואל הבן ישחי קושייה על הדבר הזה, קושייה גדולה מאוד. הוא אומר, כתוב במקום אחד, שבשעה שהוציאו, הגמרא מסכת שבת, שבשעה שהוציאו את רבי עקיבא להורג, אף אחד לא היה איתו. אף אחד לא היה עם רבי עקיבא. גמרא מפורשת. מצד שני כתוב, במקום אחר כתוב בגמרא, שבשעה שסרקו את גופו במסרקות של ברזל, רבי עקיבא אמר קריאת שמה. ושאלו אותו תלמידיו, עד כאן? הוא אמר להם, כן, גם פה. כידוע, השיחה הזאת. אומר הבן ישחי, ובן יהוידע, שואל הבן ישחי, איך זה מסתדר? הרי אתה אמרת, במקום אחד כתוב, שלא היו שם זה, לא היה איתו אף אחד. אומר הבן ישחי, אומר, ואל תשיב לי שזה מחלוקת בין הגמרות. הבן ישחי לא מוכן להגיד שזה מחלוקת באי ידיעה מדויקת, זה סובר. הוא אומר, לא. הבן ישחי אומר, לא. כשהוציאו אותו להורג, הוא לא היה איתו אף אחד באמת. הוא היה לבד כשהוציאו אותו להורג. אומר רבי עקיבא, הרי הוציאו את רבי עקיבא להורג, זה היה ביום כיפור, הוציאו אותו להורג. ביום כיפורים הוציאו אותו להורג. יש אומרים ערב יום כיפור, יש אומרים יום כיפור עצמו. אומר הבן ישחי, מחודש אלול, כל יום היו סורקים את גופו במסרקות של ברזל. זה לא היה פעם אחת, אלא אומר מחודש אלול עד יום הכיפורים כל יום היו סורקים את גופו במסרקת של ברזל, וכל יום רבי עקיבא שבשעה שעושים לו את זה, הוא אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, באהבה נוראית. אז זה כך כותב הבן ישחי בבן יהוידע, זה דבר נורא מאוד. רבנו ארי כותב שהזכות של רבי עקיבא והסרט הרוגי מלכות עומדת לעם ישראל כל יום ויום עד ביאת משיח צדקנו. יש נשמות, ככה אומר, מסביר בשאר הכוונות, רבנו הרי קדוש כותב, יש נשמות שאין להם שום דרך להתקן בעולם הזה, רק בדברים נוראים מאוד, ואיך הקדוש ברוך הוא משיא אותם? שכל יום הקדוש ברוך הוא מעורר את זכות רבי עקיבא ועשרת הרוגי מלכות, ובזכותם הקדוש ברוך הוא מציל את הנשמות האלה. ואנחנו צריכים לכוון את זה, איפה אנחנו מכוונים את זה? אין נקמות השם, אין נקמות הופיעה. בתפילה בבוקר, זה שם צריך לכוון את הכוונה הזאת. שם נעשה איחוד ותיקון נוראי מאוד, שרבנו ארי גילה. אומר, נשמות שלא יכולות בכלל לבוא לעולם הזה, ואם הן היו באות לעולם הזה, אם הן יבואו לעולם הזה, הן חייבות לבוא בפגמים נוראים מאוד, כך אומר אחד המפרשים של רבנו ארי, השמן ששון, והם היו צריכים להיות ממזרים,
ממזרים, ורק ככה להתחיל להתגלגל גלגול אחרי גלגול, ולבוא לתיקון שלהם. בזכות רבי עקיבא הם יכולים לבוא בתור בני אדם, יהודים רגילים לעולם הזה. איזה דברים נוראים. כל זה, זה מכוח האיסורים שהצדיקים מקבלים על עצמם. אז וזה יש שיחה שלמה של רבנו על הנקודה הזאת. אנחנו צריכים להתבונן בנקודה הזאת, אם צדיק עוזר לנו, מאיר בנו, מאיר מעורר אותנו בקדושה, צריך לדעת כמה איסורים הצדיק הזה קיבל על עצמו, כדי שהוא יוכל להאיר בנו. להיות צדיק הוא לא צריך את זה. להיות צדיק הוא לא צריך את זה. כדי להאיר בנו, הוא צריך לקבל על עצמו איסורים. זה גם, רבנו מביא את זה בכמה מקומות את הנקודה הזאת. הרמח"ל, יש לו מאמר שנקרא קינת השם צבקות, אומר דבר נורא, הרמח"ל. הוא אומר, יש צדיקים שגם אחרי מיתתם, בעולם הבא, גם מבקשים מהקדוש ברוך הוא בחינה של איסורים. אמרנו בחינה, כי אנחנו לא מבינים מה זה איסורים למעלה. אין לנו מושג, אנחנו לא מבינים מה זה עולם הבא, אנחנו לא מבינים. אבל יש צדיקים שגם למעלה, נמנעים, אומרים לקדוש ברוך הוא, אל תיתן לנו את הגן עדן שלנו, אל תיתן לנו את השכר שלנו. כל עוד לא תהיה גאולה לכל עם ישראל, לא רוצים להיכנס למקומנו. יש סיפור ידוע על שמואל הנביא שלא רוצה להיכנס למקומו. אבל הרמח"ל כותב את זה גם על משה רבנו. אומר, גם משה רבנו לא עומד במקומו הראוי, למה? כי הוא אמר לקדוש ברוך הוא, לא רוצה לעמוד במקום הראוי לי כדי לעזור לעם ישראל. זאת אומרת שאנחנו מתבוננים בזה, שאנחנו מתבוננים בדבר הזה, בנקודה הזאת, ומבינים, אם צדיק מאיר אותנו, מעורר אותנו, זה לא דבר פשוט, זה לא היה בגלל שהוא ישב ולמד גמרא וכיוון הוויה עדנות והוא מאיר בנו. זה דבר גדול, לא מזלזלים בזה חס ושלום, זה דבר גדול מאוד, אבל לעורר אותנו, זה רק על ידי שהצדיק מוכן לקבל לעצמו איסורים נוראים. זה נקרא בעומק הדבר אהבת ישראל אמיתית. אז שמעתי לפני שנים, הרבה שנים, שמעתי מהאדמור מפורוסוב, סיפור, היה בירושלים, הוא כבר נפטר, היה צדיק מאוד גדול, קראו לו רב אברום אהרונוביץ', יש ספר עליו, אברהם עבד השם, והיה צדיק הרבה שנים, הוא היה נסתר, היה מאוד עצנלכת, בשנים האחרונות גילו אותו, האדמור מפורוסוב סיפר לו, היה ידיד מאוד טוב של רב אברום, והוא הכיר אותו אישית, הוא סיפר לי סיפור, שהיה אצל רב אברום, ורב אברום היה כבר מבוגר, היה קרוב, מעל גיל 70, והוא חלה, השפיזו אותו בבית חולים. בחדר של רב אברום, השפיזו בחור צעיר בן 28, שגילו לו נמק ברגל לבחור. היה שם צער מאוד גדול, המשפחות, בחור, מוגן, כל החיים לפניו, וצריך לקרות לו את הרגל. אין ברירה. אחרי יומיים, שלושה, ראו שם ניסים מופלאים, הבחור החלים. פתאום, נס רפואי, הבחור גם החלים. אבל מה קרה? פתאום גילו אצל רב אברום נמק ברגל, וקרטו לו את הרגל, לא הייתה ברירה, קרטו לו את הרגל. האדמו"ר סיפר לי, הגבאים שהיו, שמעו שם על רב אברום, הם עברו מה זה, הבינו שיש פה משהו, אמרו מה זה, נמק לא קופץ ממיטה למיטה, מה זה, זה פרפר, מה זה, זה הדבר הזה, זה, איך קרה כזה דבר הזה. הם באו, הם שאלו את רב אברום, אמרו לו, כבוד רבנו טס, מה קרה פה? אמר להם בתמימות, אז זה אדמור סיפר לי, אמר שרב אברום אמר להם בתמימות, הוא אמר להם תראו, הבחור צעיר הוא בן 28, כל החיים לפניו, הוא צריך רגליים בריאות, אני מה אני צריך, אני כבר מבוגר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, תעביר לי את הנמק, זה מה, תרפא את הבחור, תעביר לי את הנמק, אז רצוני רב יעשה, קדוש ברוך הוא קיבל את התפילה, אז אמר לי אדמור מפוריסוב, אמר לי נקודה נפלאה, הוא אומר, ברוך השם, כולנו אוהבים את ישראל, לכל אחד יש מאיתנו אהבת ישראל, אמר, אבל להגיע לעצם אהבת ישראל, זה כשאדם מוכן לקבל איסורים בשביל השני. כשאדם מוכן שיקטלו לו את הרגל בשביל השני, זה נקרא עצם אהבת ישראל. אנחנו משתדלים להגיד, ואהבת לרעך כמוך, זה גם דבר גדול בדור שלנו, אבל הצדיקים, לעזור לנו, צריך לדעת, הם מקבלים על עצמם איסורים נוראים מאוד, אחרת הם לא יכולים לעזור לנו, לא יכולים לעזור לנו. יש לשון, שרבנו אומר, זה לשון של רבנו, רבנו אומר, היו ימים שמרוב האיסורים הייתי יכול לשבור בשיניים שלי עץ. אז רבנו, זה דיבור שרבנו, רבנו בעצמו אמר את הדיבור הזה. רבנו לא אמר עכשיו איזו שירה מודרנית, פרוזה כזאת. רבנו התכוון כפשוטו, עבר איסורים נוראים. כשאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת, ואנחנו מבינים שהצדיקים כל כך מוסרים את הנפש, זה מעורר בתוכנו את האהבה לצדיק.
זה הנקודה של האהבה, אהבת הצדיק. יש לשון בזוהר הקדוש, לשון נורא. אומר ככה, הזוהר אומר בלשון כזאת, הוא אומר, והקדוש ברוך הוא שובר את המשיח, שבר אחרי שבר, ככה לשון, שבר אחרי שבר, עד שהמשיח בעצמו צועק לקדוש ברוך הוא, אומר, אני כבר לא יכול לסבול את זה יותר. מרוב האיסורים שעוברים עליו. דבר הזה. כל זה, אחי, למשיח מגיע כאלה דברים, ברור שלא, ודאי שלא. זה הכל רק בשבילנו, שמתבונים בנקודה הזאת, אז אנחנו מתחילים, יכולים להאיר בתוכנו, מתחילה להתעורר בתוכנו אהבת הצדיק. נגיד בקצרה עוד יסוד אחד בעניין של יציאת מצרים, בעזרת השם נרחיב את זה קצת, אבל זה בקצרה. כתוב, לפני שעם ישראל הגיע לים סוף, אז כתוב שהם חנו מול פי החירות. אבל יש לשון שצריך לדייק אותה בעניין שחנו מול פי החירות. כתוב, וישוב ויחנו מול פי החירות. ככה כתוב בפסוק. המילה וישוב הוא לא ברורה פה. מה, ויחנו מול פי החירות. מה זה וישוב ויחנו מול פי החירות? לכן המדרש, חזל, מדייקים מכאן שהם עברו את פי החירות. פי החירות זה היה שני סלעים מאוד גדולים, שהיה, זה נושא, זה היה הגבול של מצרים. בין מצרים לים סוף, זה היה השתי סלעים מאוד גדולים, וחזל אומרים בכמה מקומות שהסלעים האלה היו מבריאת העולם, סלעים האלה, ומה שכתוב, עבד לא ברח ממצרים, זה שמה אי אפשר היה לעבור את זה. עבד היה מגיע לשמה, היו שם כישופים, הוא היה שומע נביחות של כלבים, וחוזר בחזרה. אז על פי, כל העניין שעבד לא ברח ממצרים, הכל נמשך מפי החירות. אז אומרים חזל, מהמילה וישובו מדייקים, שעם ישראל עבר את פי החירות, יצאו החוצה, כי זה היה הגבול, יצאו ממצרים, לאחר מכן הקדוש ברוך אומר למשה רבנו, וישובו ויחנו מול פי החירות, תשובו בחזרה ותחנו מול פי החירות. אומרים חזל, מדוע? מדוע הקדוש ברוך הוא העביר אותם, והחזור אותם בחזרה? זה בסדר, יש פה כמה מיליונים של אנשים, אז להזיז אותם ככה, אפילו שזה מאות מטרים, למה? אומרים חזל, שפרעו שלח, כל מרגלים, שליחים לראות לאן, את כל תנועת עם ישראל. בשעה שבאו ואמרו לו את זה, שעם ישראל עבר את פי החירות וחזר בחזרה, על זה אמר פרעה, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. מכאן אמר פרעה, הם לא יכולים, הם באמת הם לא יכולים לצאת ממצרים. משה אמר לי שהם יכולים לצאת ממצרים, הם לא יכולים לצאת. כל הסוד של יציאת מצרים זה בדיוק בנקודה הזאת. בבירור הזה שהיה שם מול פי החירות. כדי קצת, נתבונן בזה, נפתח קצת את הנושא הזה, זה שנמשיך בזה. כתוב שביציאת מצרים, אין סוף ניסים ונפלאות היה לעם ישראל. אבל מה כתוב? וכלב לא יחרץ לשונו, לכל בני ישראל. לכאורה, פה מתעוררת שאלה. כאלה ניסים נפלאים, שכינה, הקדוש ברוך הוא ירד בארץ מצרים, באותו לילה של יציאת מצרים. מה חשוב לנו לדעת שהתורה כותבת פסוק על זה? תדע לך, לא רק שהשכינה התגלתה, והקדוש ברוך הוא אמר, ואני אעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, והקרד בארץ מצרים בבחורים, הכל הכל, גילוי שכינה הכל, עמוד הענן, עמוד האש, הכל, אבל תדעו לכם, לא רק זה, אפילו הכלבים לא נפחו. זה בדיוק מה שחסר לנו כל הדורות לדעת, שאפילו הכלבים לא נפחו בליל יציאת מצרים, והתורה כותבת זה בפסוק, פסוק שלם, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. זה לכאורה זה נראה מאוד מוזר. מה נפקמינה, מה אכפת לנו אם הכלבים נפחו, לא נפחו באותו לילה. יש לנו נפקנים מהכלבים. מובן שוודאי יש בזה סוד מאוד גדול. יש, אז זה הזוהר אומר, יש קליפה שהיא הקליפה הכי קשה. הקליפה הכי קשה זה נקרא קליפת הכלב. יש קליפת ישמעאל זה החמור, קליפת עשיו זה השור, והמוח שלהם, הפנימיות שלהם, הנשמה שלהם, בצד הקליפה זה קליפת הכלב. רמז לדבר, זה הזוהר אומר את זה, האותיות הפנימיות של שור זה וו. האות הפנימית, האותיות הפנימיות בחמור זה מם וו. מם וו וו ביחד זה 52, בדיוק גמטריה כלב. אז הזוהר אומר, זה רמז שקליפת הכלב היא פנימית לעשיו וישמעאל. מי זה קליפת הכלב? זה השור של כל כוחות התאומה בעולם. זה נקרא קליפת הכלב. מה שהתורה אומרת, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב ולשונו, הכוונה שהתבטלה קליפת הכלב באותו לילה. זה עומק הדבר. ולכן, היא לא הייתה מתבטלת, עם ישראל לא יכול לצאת במצרים. מדוע? קליפת הכלב זה כוח תאומה מאוד מאוד קשה, כמעט לא מכירים אותו, כמעט הוא לא ניכר לעין. מה הוא עושה?
בדרך כלל, מה, איך מחזיקים כלב? בדרך כלל, הולכים לטייל עם כלב, מה עושים לו? קושרים אותו, קשור ברצועה. ושימו לב, כתוב שהבעל הגויה קשורה בו ככלב, לעתיד לבוא. יש כל הזמן אנחנו רואים לגבי העניין של הכלב, העניין של הקשירה. מדוע? כי הכלב, קליפת הכלב קושרת אותנו. זה, לכן, כנגד זה מתגלה בעולם, מבחינה שהקשרים, צריך להיות פה קשרים. מה זה הקשרים האלה? זה נטיות דקות שבלב האדם, שאדם בעצמו לא מבחין בהם, וזה לא נותן לאדם לעשות תנועה, מונע, כוונה, מונע מהאדם להתקדם ברוחניות, כי כל הזמן זה קושר אותו לאיזשהו מקום, לאיזושהי מציאות מסוימת. האדם רוצה ללכת, דוגמה פשוטה, אדם רוצה ללכת לישיבה, ללמוד תורה יומם בלילה. אבל רגע, אבל מה יהיה עם זה, עם השכנים פה, עם הרחוב? אני רגיל פה לרחוב הזה, אני כבר שנים גר פה ברחוב הזה. או מה יהיה עם הבקבוק בירה בערב, מותר בישיבה לשתות בירה? שמה שלא. דברים קטנים שאדם לא שם לב להם, בעצם קושרים אותו למציאות שלא יתקדם ברוחניות. צריך המון סייעתא דשמיא כדי להתגבר על קליפת הכלב. וככל שיש לאדם תאוות, יותר תאוות של העולם הזה, ובדור שלנו ברוך השם יש הרבה תאוות של העולם הזה, יותר מתגברת הקשירה של האדם למקום מסוים, ואדם לא יכול לצאת מהמקום הזה. ברגע שאדם, זה הסוד, עבד לא ברח ממצרים, היו שומעים נביחות כלבים. מה זה הנביחות כלבים שהם היו שומעים? היום, הנביחות כלבים זה מובא בחזל, זה כישופים ועבודה זרה. עבד רצה לברוח ממצרים, אז איך היו קושרים אותו, מחזירים אותו בחזרה? היום אומרים לו, תשמע, אם אתה יוצא ממצרים, לא יהיה לך שום חיות, אין מקום של התעוררות התאוות, והכישופים והעבודה זרה כמו במצרים. תצא, לך, צא החוצה. לאן אתה הולך? אתה הולך למדבר, לא, אין שם חיות כזאת. העבד היה שומע את הנביחות הכלבים האלה, של הקליפה הזאת בתוכו, מיד חוזר בחזרה. זה סיפר לי לפני כמה יהודי, לפני כמה שנים, יהודי בארצות הברית. הוא ישראלי, עכשיו הוא אומר לי, הוא מאוד רוצה לחזור לארץ. ברור שם הוא גם מתעורר בתשובה, הוא אומר לי, אני מאוד רוצה לחזור לארץ. אבל הוא אומר, יש לי בעיה בחוק, אם אני יוצא מארצות הברית, אני לעולם לא חוזר לפה. אז זה אני יודע. הוא אומר, כל פעם, הוא אומר, פעם בחודש אני מתעורר, אני הולך לחזור בחזרה, מיד, אני אומר, מיד אני שומע בתוכי את הקולות, אבל אתה לא תחזור לפה, אתה הולך להפסיד את ארצות הברית. הוא אומר לי, אני יודע שזה שטויות ודמיונות והבלים, מי רוצה בך את המקום הזה? הוא אומר, אבל מה? לא יהיה לי את אותו בית, לא יהיה לי את אותו רכב, לא יהיה לי את הנוחות שיש לי פה. ככה הוא אמר לי, הוא אומר לי, כבר כמה שנים, אני כל הזמן נלחם את המלחמה הזאת. מה קושר אותו? הוא אמר, זה השגה של יהודי, הוא אמר לי את זה. הוא אומר, אני הבנתי, זה הקשירה שהיו קושרים את העבדים במצרים. אני עבד פה בארצות הברית, קושרים אותי לפה. לא נותנים לי, הוא אמר לי, זה משהו נפשי, רוחני, לא נותנים לי לצאת מפה. מהמקום הזה. זה נקרא הקשירה שבלב. הנקודה היא שאנחנו לא מודעים לזה. לא רואים את הדבר הזה, ומאוד קשה, מאוד קשה להשתחרר מהדבר הזה. היה, לא יודעת שנדבר על זה, אבל ביציאת מצרים היו ניסים מאוד גדולים, שכל הכוח הזה של הקליפה הזאת התבטלה. לאותו זמן של יציאת מצרים היא התבטלה. אז יש מלחמה מאוד גדולה בנטיות, הנטיות הדקות האלה של הלב, לדברים לא טובים, אין פה עצה, אלא התקשרות עם הצדיק והרבה לצעוק לשם. זה העצה כנגד, עוד נראה בזה. כן, אין לך נמי, אין לך. זה נדבר על זה, נדבר על הנקודה הזאת. רק רציתי להגיד איזה נקודה, רמז לדבר הזה, המובא בספרים, שהכוח הזה של היצר הרע, הוא נסתר, לא רואים אותו. אדם לא שם לב, אדם לא שם לב שבעצם, יש פה איזה דבר דמיוני שקושר אותו אל המקום הזה, והוא לא, הוא לא, הוא לא מסוגל. יכול להיות, ככל שהיינו יודעים את זה, היה לנו יותר קל גם לברר את זה. לכן אחד הבירורים של קליפת הכלב זה להבין אותה. לשים לב איך אני קשור בעצם לסתם נקודה של נוחות. אם אדם היה מבין, זאת אומרת, כל מה שקושר אותי פה זה נקודה של נוחות, היה מוכן לוותר על זה, הוא רק לא שם לב בעצם מה קושר אותו. כמה יהודים בארצות הברית, זה היה מקרה חריף שהוא אמר לי, אבל כמה יהודים בארצות הברית, הם רוצים לבוא לארץ, הם מתגעגעים לארץ, שם מדברים כל הזמן, רק מדברים על ארץ ישראל, היהודים, ברוך השם, אבל הם לא יכולים להתנתק, למה הם לא יכולים? מה הנוחות? זה, הוא רק דבר אחד, זה אמר לי, זה לא מזמן ידיד שלי, אומר, הוא עלה לארץ, דרך אגב, ברוך השם, מה אמר לי? אומר לי, תראה, פה, אומר לי דוגמה, אומר, ב-$250 דולר לחודש, שזה שווה ערך בערך 400 שקל פה בארץ, זה
לפי המשכורת שם, אומר, אני מחזיק את המכונית הכי מפוארת, ברמה הכי מפוארת של ארץ ישראל. זה דבר פשוט שם, אומר. אני לא משנה איזה מכונית, אבל מכונית ברמה מאוד מפוארת, אני מחזיק ב-400 שקל לחודש, וכמעט לא, וגם הדלק יחסית מאוד זול לארץ. אומר, תראה, אני יודע, אני עולה לארץ, אין לי את זה. מה זה? הנוחות הזאת עושה לו קשירה, קושרת אותו, הוא לא עולה לארץ ישראל בגלל הנקודה הזאת. עכשיו, מה הבעיה הגדולה? שלא שמים לב לדבר הזה, ולא רואים את הנקודה הזאת שקושרת אותנו. זה לכן, זה כוח תאומה נוראי, שצריך הרבה לברר את זה. בעיקר, אנחנו נדבר על זה, ההתקשרות עם הצדיק, התפילה וההתבוננות, שאדם לומד להתבונן בעצמו. ההתקשרות עם הצדיק והתפילה, זה ברור, זה ודאי. מה זה ההתבוננות? ההתבוננות זה לגלות, הוא פועל בדרך של התקסיה. לעשות, זה ממש כמו שהתחלנו, מה שאמרנו, לעשות ים ליבשה. זאת אומרת, לראות את הרובדים הנסתרים שבתוכנו, לגלות ולחשוף. תראה, אני לא מוכן לעזוב, יהודי אומר, אני לא מוכן לעזוב את ארצות הברית, כי אני לא מוכן לוותר על המכונית, אני 250 דולר, שזה 400 שקל, שווה ערך 400 שקל, אני נוסע פה על איזה BMW 2017, או עוד 200 דולר גם על מרצדס 2018. עכשיו הם סיפרו לי את הנקודה הזאת. ואחר כך תיקח, זה לא מספיק, תחשוב גם על הדירה. תראה, זה בית, לכל היותר קוטג', זאת אומרת שתי משפחות עם חצר, כל זה לעניים, לאנשים, זה, יהודים, עניים, יש להם את כל זה שם. הכל זה כזאת נוחות. לוותר על זה, זה כושר. זה הקשירה. אחד הנקודות זה לחשוף את זה. לראות, הרי אנחנו, באמת, אם אדם יהודי יודע, רגע, מה זה? ארץ ישראל? להתעלות ברוחניות? אני מוכן לדעת, יהודי יכול לחיות על שק, בשק שינה, בחוץ. אבל לא, זה לא, יהודי לא מוכן למסור את הנפש? הבעיה היא שלא רואים בדיוק את הנקודה. לא שמים לב בעצם מה קושר אותנו. אם אנחנו נראה את זה בצורה ברורה, נבין. זה מה שקושר אותנו? כל יהודי, יהודי זה מסירות נפש. יהודי מוכן לקחת שק שינה, ללכת לגור בחצר, בבית בחולון, ולא בווילה בארצות הברית. הבעיה שזה נעשה בצורה מאוד סמויה. מאוד, זה הרמומיות הנחש, והנחש היה הרום מכל חיית השדה. אמרנו, נספר את זה לסיום. ראינו איזה רמז נפלא מאוד למהלך הזה. יש משנה במסכת כלים, פרק י' ז', המשנה אומרת, כל חיות היבשה טמאים, כל חיות הים טהורים. מה הכוונה? הכוונה שאם יעשו כלי או בגד מהאור, אז אם נעשו את זה מחיות היבשה, אז הכלי או הבגד מקבל טומאה. אם עושים את זה מחיות הים, זה טהור. למה? חיות הים לא מקבלים טומאה. האם אדם לוקח לוויתן, יעשה מזה כלים, הכל טהור. למה זה חיית ים? זה מה שהמשנה אומרת. אומרת, אבל יש חיית ים אחת, שמקבל טומאה. מה זה? אומרת, שם המשנה אומרת, כלב ים. כלב ים, אף על פי שהוא חי בים, לכן הוא גם נקרא כלב ים, הוא מקבל טומאה, הוא כי הוא חיית יבשה. המשנה מיד אומרת, למה אתה קורא לו חיית יבשה? הוא חי בים. שם אומרת המשנה, דבר נפלא. בשעת מצוקה הוא בורח ליבשה. אמר על זה, המגיד ממזריץ', טוב, אוקיי, הוא חי בים, כלב ים חי בים. יש לו מצוקה, הוא בורח ליבשה, בגלל זה קבעת שהוא חיית יבשה? מה הסיבה? אומר המגיד ממזריץ', חידוש נפלא מאוד בדבר הזה. הוא אומר, מוטבע בכל הבריאה, בכל נשמות הבריאה, מדומם, צומח, חי, מדבר, בשעת מצוקה לברוח אל השורש שלהם. אם הכלב ים בורח אל היבשה, סימן שהשורש שלו זה היבשה. זה לכן הגמרא אומרת, בגלל שלמה הוא ניקח היבשה? כי הוא בורח אל היבשה. הבריחה הזאת בשעת מצוקה, המגיד אמר, לכן יהודי בשעת מצוקה ישר בורח לקדוש ברוך הוא, שהוא השורש שלנו. אז הכלב ים בורח אל היבשה. אז שימו לב, הכלב חי בים, אבל בעצם מה הוא? פועל ביבשה, הוא חיית יבשה. זה רמז על הקליפה הזאת שבתוכנו, שהיא בבחינת ים, היא בהתקסיה. רק מה? מדי פעם היא מכניסה אותנו למצוקות על ידי שהיא באה ליבשה. היא שולחת זרועותיה אל האלמא דאיתגליא, זאת אומרת, קושרת את הבן אדם, אומרת לבן אדם, אתה לא תעזוב את ארצות הברית. אי אפשר לעזוב את ארצות הברית. אתה לא יכול לעזוב, אתה לא יכול לוותר על BMW 2017,
ב-250 דולר בארץ, קודם כל ספק אם יהיה לך 250 דולר. זה, וגם אם יהיה לך, אתה תוכל לקחת איזה קורקדט, להזכיר קורקדט חודשי, בחודשי במחיר הזה. יכול להתאר איזה אופניים, גם לא אופניים חשמליות. תוכל להזכיר. אבל אדם נקשב. זה מעל מדי התקסיה, זה פועל בתוך הלב שלנו. תוך הלב, הכלב ים רומז הזה. ירצה.